אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר אמונות ודעות לרבנו סעדיה גאון עליו השלום, ואנחנו בהקדמה. בפרקים הקודמים עסקנו בהרחבה בסוגיית הניסים ובשאלות שהם מעלים. הסברנו את השיטות השונות, הסברנו את דברי מהר"ל שעושה סדר בניסים ומאפשר גם לאלו המחזיקים בצורת החשיבה הפילוסופית להכיל את הניסים. עסקנו בניסים מפני שרבנו סעדיה לימד אותנו שהניסים שבני ישראל ראו במדבר והנס הגדול שבהם לדעתו היה המן מחמת התמדתו, הוא נס שלא מאפשר לבדות חלילה את סיפורי התורה מליבו של הכותב, כיוון שהניסים האלה התרחשו לאורך כל כך הרבה שנים, ולכן לא ניתן לרמות אנשים בדור הראשון וגם לא השני על אירועים מן הסוג הזה בלי שהם התרחשו. האפשרות השנייה שעסקנו בה בסדרה התורה משמיים האומנם, שהספר נכתב בתקופה מאוחרת יותר, אפילו לא מובא בדבריו של רבנו סעדיה גאון מסיבה פשוטה. כי לדעת רבנו סעדיה הוא כל כך בלתי אפשרי שעד שהוא לא עולה בשם בכלל. אנחנו בסדרה שלמדנו הבאנו שתי שיטות, שתי טענות. אחת שהייתה קנוניה בדור ראשון של מקבלי התורה, והשנייה שהייתה הנחתה בתקופה מאוחרת יותר לספר שיוחס לתקופה מוקדמת. אמרנו אז שלשיטה הראשונה אין קונים בכלל, כי כולם מבינים שהיא בלתי אפשרית, ועסקנו בעיקר בשיטה השנייה. היום אנחנו לומדים שרבנו סעדיה אומר, אם השיטה הראשונה לדעתך היא בלתי אפשרית ולכן אין לה קונים, השיטה השנייה הרבה פחות רצינית, אני אפילו לא מתייחס אליה. וכך הוא כותב: כי לא יעלה בדעת תחבולה שתחלקל עם שמספרם קרוב לאלף אלפים אדם 40 שנה, לא מדבר כי אם ממזון מוחל נברא, אותו יחל הבורא להם באוויר, אותו ברא להם הקדוש ברוך הוא באוויר. ואם זה היה אפשרי, היו מקדימים הפילוסופים הקדמונים ומחלקלים תלמידיהם בו ומלמדים אותם החוכמות ומספיקים להם להצטרך להתעסק בקניין ולבקש עזר מבני אדם. הרי הפילוסופים שאפו כל חייהם למיעוט בענייני העולם הזה ולעיסוק בחוכמה. והעיסוק בענייני העולם הזה הוא כדי להביא טרף הביתה. ואם יש דרך להמציא הורדת מן ולהיות צבעים, היה להם הרבה יותר זמן ללמוד, והם לא עשו את זה. ומספיק זה בתנאי כל אגדה נאמנת. מיליון איש שמעידים ראינו, זה מספיק לכל אגדה נאמנת. ואם זה כשהיו אומרים לבניהם, אנחנו עמדנו במדבר 40 שנה אוכלים המן, לא היה לו שום עיקר, היו אומרים להם בניהם, הנה אתם מחזבים לנו, אתה פלוני, הלא זה שדך, ואתה פלוני, הלא זה גנך, אשר מהם הייתם תמיד מתפרנסים, זה מה שלא היו בניהם מקבלים מהם בשום פנים. מה, אתה עובד עליי? יש לך פה מבשלת ויסקי בת 180 שנה, בשביל מה עשית אותה? יורד לחמן. ואומרו, היש אלוה מבלעדיי רוצה בו, שמא הייתם יראים שיהיה קצת מה שהגדתי לכם, או קצת מה שהגדתי לכם שיהיה אין כן, אם הייתה בריאה מבורא זולתי.
ושמה לא הייתי יודע כל מה שיעשהו, כיוון שאני אחד, דעתי כוללת כל מה שעשיתי ומה שעשהו. כלומר, יכול להיות שאתם תגידו בסדר, אתה עושה ניסים, אתה נתת לנו תורה, אנחנו יודעים שזה נכון, אבל יכול להיות שמה שכתבת בה לא יקרה, כי יש עוד טיטנים, ואולי הם לא יסכימו. ואומרו, ואין צור בל ידעתי, נכנסו בו גדולי בני אדם וחכמיה. כי מילת צור נופלת על גדולי בני אדם, כי אומרו, בישעיה, הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוקבתם, נוקרתם. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. ועוד, אף תשיב צור חרבו ולא הקימותו במלחמה. מה זה המילה הזאת צור? אין צור כאלוהינו. הצור תמים פעולו. רוצה בו כי אין חכם ואין גדול שלא ידעהו. ולא ייתכן שיהיה להם טענה עליכם בתורתכם, ולא שובר לאמונתכם, מפני שדעתי כולל את הכל והודעתי לכם אותו. אתם חוששים שיבוא מישהו בעתיד ויאמר לכם שיש אלוה האחר, ושהוא נולד בגוף של אישה, או שהוא דיבר עם המלאך במערה. אתם חוששים מזה? אין צור בל ידעתי. כל מה שאמרתי לכם יתקיים, כי אין עוד מלבדו. ולכן כשאתה מצרף את אין עוד מלבדו עם ניסי התורה, זה הופך את מצוות התורה לדבר מחייב. לכן היה חשוב לעסוק בניסים. כעת רבנו סעדיה עליו השלום לוקח אותנו לעוד סיבוב בהקדמה. יש שאלה גדולה, אגב, עסקנו בכך, פה זה כתוב. זאת אומרת, הבאנו את היסוד הזה כמה וכמה פעמים, אבל עכשיו אנחנו לומדים אותו בפנים. אומר רבנו סעדיה, דע לך שעם השכל אפשר להבין ולהגיע למסקנות של התורה, ואפשר להוכיח את יסודות האמונה בשכל, וידעת היום והשבותה אל לבביך. כלומר, יש מצווה לדעת. רמח"ל עליו השלום כותב שאין יסוד מיסודות האמונה שהאמונה תלויה בו שלא ניתן להוכחה שכלית. כי הקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו ללכת אחריו אם לא ברור לנו שיסודות האמונה נכונים. אחרי שברור, אנחנו מצווים ללכת אחריו גם אם הכל אומר הפוך. אבל קודם כל צריך לברר שיסודות האמונה אכן אמיתיים. ולכן אין יסוד מן היסודות האלה שלא ניתן להוכיח אותו בשכל. יש המון שאלות שאין לנו תשובות עליהן, אבל הן לא קשורות ליסודות האמונה. הן לא קשורות לרגליים שאמונת בני ישראל ניצבת עליהן. ברור? אם זה נכון, עולה שאלה חדשה. אם בשכל אפשר להשיג הכל, בשביל מה השם נותן תורה? שייתן שכל. שהרי עם השכל אפשר להגיע לכל המצוות, לכל יסודות האמונה, בשביל מה צריך תורה? ברור? על השאלה הזאת יש כמה תשובות. יש תשובה אחת של רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, שאותה עונה החבר למלך הכוזרי. הוא אומר לו בגדול, שאת השם אפשר לעבוד רק לפי מה שהשם אומר. זאת אומרת, מי שרוצה לעבוד את השם, חייב קודם כל לבדוק אם השם גילה במקום כלשהו איך הוא רוצה שיעבדו אותו. מדוע? כי אין לנו דרך לידע איך השם מבקש שנעבוד אותו. שהרי איך אנחנו יודעים מה זה רוצה הזולת? לפי חסרונותיו. ואם הוא חסר מזון, אנחנו מעריכים שהוא רוצה מזון. למשל, אנחנו רוצים לקנות מתנה למישהו, אומרים, הוא אוהב כדורגל. נו, אז תקנה לו כרטיס למשחק. אתה יודע איך לתת לו לפי מה שהוא חסר. אבל השם יתברך הרי הוא אינו חסר. אם הוא אינו חסר, איך אתה יודע איך עובדים אותו? איך אתה יודע בכלל שהוא רוצה שיעבדו אותו? איך אתה יודע לעבוד את השם? לכן חובה שיגלה הקדוש ברוך הוא את רצונו, ולפי רצונו נעבדנו, ואם זה לא לפי רצונו, זו עבודה זרה.
אשר שנה השם אלוהיך. לכן חייבת להינתן תורה, כי אם לא הייתה ניתנת תורה, לא היינו יודעים איך עובדים את השם. נכון, אומר הכוזרי. כל מצוות שבן אדם לחברו, אפשר שבעזרת השכל היינו יודעים להגיע אליהם, ללא תגנוב ולא תרצח ולא תינף, והשבת עבדה ולא לקחת ריבית. יכול להיות שהיינו... אבל יש המון מצוות שבן אדם למקום, ארבעת המינים. היית יכול להגיע על זה בכוח השכל? ברור? לכן צריך תורה. זו שאלה יפה. למה התורה ניתנה רק לעם ישראל ולא לכל העולם? נעסוק בה. עסקנו בה בסדרה שלנו משנאת חינם לאהבת אמת, שמבוססת על מאמר מתן תורה ומאמר הערבות של בעל הסולם. אנחנו עכשיו עוסקים בשאלה למה צריך לתת תורה אם אפשר להגיע אליה בעזרת השכל. אז התשובה היא של הכוזרי, כי מצוות שבן אדם למקום אי אפשר להבין או לדעת בעזרת השכל. האם התשובה הזאת מניחה את דעתכם? לא, למה לא? מצוין, מצוין. אז אם זו התשובה, זה נכון למצוות שבין אדם למקום. אז מצוות שבין אדם לחברו ישיר לשכל שלנו לעשות, ואת מצוות שבין אדם למקום יכתוב לנו. למה התורה כוללת כל כך הרבה מצוות שבין אדם לחברו? אומר רבנו סעדיה, אפשר להגיע למסקנות התורה בכל התחומים בעזרת השכל. ולכן הוא שואל על עצמו לשמה ניתנה תורה. למה הוא לא משיב את תשובתו של רבי יהודה הלוי? כי היא לא מספקת אותו. הוא מחפש תשובה אחרת. והוא אומר כך, באמת אפשר להגיע לכל התורה כולה בעזרת השכל. רק שיש עם זה שתי בעיות. אם נגיע רק בכוח השכל לתורה, היא תחייב רק את החכמים. למה? כי רק הם השיגו את זה. ויאמר הטיפש, אם השם היה רוצה שאני אקיים מצוות, הוא היה נותן לי שכל שיגיע בעזרתו לקיום המצוות, והוא לא נתן. ולכן יש בעיה. א', אי אפשר לחייב את הטיפשים בגלל החכמים. ב', אם הטיפשים לא יקבלו תורה כי אין להם שכל, גם לא יהיו חכמים שיקבלו אותה. כי הרוב הם טיפשים, והרוב הוא חזק. ואם החכמים לא יצליחו להנחיל הטיפשים את התורה, אז יהיה כן תרצח, וכן תגנוב, וכן תינף, וכן אין חכמים. בעיה? בעיה שנייה. אם העולם היה זקוק להמתין למסקנות השכל כדי לייסד חברה שמבוססת על מצוות התורה, לא הייתה מבוססת חברה כזאת. כי אפשר שהעולם היה נחרב עוד בטרם תגיע האנושות למסקנות שהשכל מחייב באשר לדרך החיים. למדנו את זה בספר תפארת ישראל על פרקי אבות. שם מביא בעל התפארת ישראל שאלה. כתוב בנביא, אתם צוני על עם ישראל, אדם אתם, ועל זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. וכאן יש שאלה גדולה. אם אומות העולם הם לא בני אדם, איך יש לאומות העולם חלק לעולם הבא? ואיך אני יודע שיש לאומות העולם חלק לעולם הבא? משום שחסידי אומות העולם יש להם חלק לעולם הבא. ולא מצינו, שואל בעל התפארת ישראל, שלבעלי חיים יש חלק לעולם הבא, אפילו לא לחמורו של רבי פנחס בן יאיר, שהיה מחמיר בענייני מעשרות. אז איך יכול להיות שאומרים שאומות העולם לא בני אדם?
חוץ מזה, השכל לא מקבל זאת, אומר התפארת ישראל. אנחנו יודעים, הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט. אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר בריאה. חז"ל אומרים שנבוכדנצר זכה לשלוט על כל העולם בגלל כמה פסיעות שהוא פסל לכבוד הקדוש ברוך הוא. שואל התפארת ישראל, הייתכן שאנשים שעשו טוב לעולם ולעם ישראל, ולא ראינו שקיבלו על זה שכר, הייתכן שלא יקבלו? הרי כל דרכיו משפט. זה שהביא לאירופה את תפוחי האדמה, ומנע את מותם ברעב של אלפים ורבבות, זה שהמציא את החיסון, או ההומניסט רויכלין, שבזמן שרצה הקיסר מקסימיליאן לשרוף את התלמוד, עמד נגד הכמרים והצליח להטות דעת הקיסר שלו לשורפם, ורדפו אותו עד שמת בצערו. ולא ראינו שקיבל שכר. איך אפשר לומר שלא יקבל? השוטר בבני ברק שקפץ על המחבל ונהרג, ערבי נוצרי, אמיר חורי, הוא נהרג והגן בגופו על יהודים, לא יקבל שכר? אפשר שלא יקבל? אם מי שהולך לכבוד השם שלושה צעדים מקבל שכר לשלוט על כל העולם, הוא לא יקבל? אבל הוא מת! בהכרח שהוא יקבל לעולם הבא. כך כותב התפארת ישראל. זה מה חיילים? כן. חיילים יהודים ודאי. השאלה פה לגבי לא יהודים. ודאי שיקבלו. לא ייתכן שלא. ככל דרכיו משפט, אומר התפארת ישראל. אז אם כך, אם בעולם הבא אתה יכול לפגוש יהודים, דרוזים, אז למה רק אתם קרואים אדם? גם הם אדם. תשובה. אתם קרואים אדם לא כי אתם יותר טובים. הם לא קרואים אדם לא כי הם פחות טובים, אלא מסיבה טכנית. מי זה אדם? אדם הראשון. אתם קרואים על שמו של אדם הראשון, והם לא. אבל הם בניו גם כן. נכון? אסביר לך, אומר התפארת ישראל. יש הבדל בין המוסר של עם ישראל למוסר של אומות העולם. חוכמה בגויים תאמין. והחוכמה של הגויים הולידה מוסר. יש מוסר בגויים. מה ההבדל בין המוסר של עם ישראל למוסר של אומות העולם? המוסר של עם ישראל לא הגיע לעם ישראל מחמת בגרותם המוסרית. הוא ירד אליהם משמיים. כלומר, הם לא היו עדיין ראויים למוסר הזה. הוא הונחת עליהם, והראיה, פרחה נשמתם. כלומר, מעמד הר סיני היה מעמד של התערותה דלעילה. בני ישראל היו עובדי עבודה זרה. ואם לא הקדוש ברוך הוא ברחמיו היה מדלג את הקצם, לא היו יוצאים ממצרים לעולם. ולכן מידת הדין כתרגה בקריאת ים סוף. מה שונים אלו מאלו? עלה לו עובדי עבודה זרה, עלה לו עובדי עבודה זרה. אז נכון שהייתה הכנה של 49 יום עד מתן תורה. בסדר. אבל ההכנה הזאת לא שינתה את אופיים ברגע אחד. כותב האבן עזרא עליו השלום על פרשת בשלח, למה לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרובו? כי הם היו עבדים, כותב הרמב״ם. והיה להם נפש של עבדים, כנועה, לא לוחמנית, ולכן במלחמה הראשונה הם היו נפוצים לכל עבר, היה צריך לבנות אותם במדבר, לעשות להם טירונות, 40 שנה, כדי שכשהם נכנסים לארץ יוכלו להילחם.
עם ישראל היה דור דעה, כי הוא היה עד לגילויים אלוהיים, אבל הוא לא הגיע לגילויים האלה בזכות עצמו, אלא בזכות השמיים. וכשאתה מקבל חליפה שהיא למעלה מהמידות שלך, הסיכוי שתצליח ללכת איתה הוא לא גדול. ולכן מיד אחרי קבלת התורה עשו עגל. ולכן אתם יכולים לראות שלאורך שנים במדבר עם ישראל מתלונן על משה. אנחנו רואים איך עם ישראל מבחינה לאומית מתבגר. פעם אחת הם אומרים אנחנו אחריך, פעם אחת הם נלחמים איתו. אנחנו רואים שיש איזה בירור פנימי בנפש הלאומית של עם ישראל, שיש איזה מוסר חיצוני שהורד עליהם מן השמיים ולוחץ אותם כדי לעצב את האישיות שלהם לאור אותו מוסר. המוסר שיורד מן השמיים הוא מוסר שלם, הוא היה מקדים את זמנו באלפי שנים. אנשים בתקופה הזאת היו שוחטים ילדים וילדות כדי שירד גשם. היו מבצעים בבתי פולחן האלילים שלהם תועבות שאי אפשר לעלות על הדעת. והתורה אומרת, לא תיקח ממנו נשך, אשב תשיבם לו, עזוב תעזוב אמו. בעולם שלא היו רחמים על בני אדם, התורה דורשת מאיתנו לרחם על בעלי חיים. זאת אומרת, התורה הזאת היא איזושהי בועה מוסרית בעולם קמאי, בהמי וחייתי. ולכן כתוב בפרשת אחרי מות וקדושים, שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו לא לעשות כמעשה ארץ מצרים, ולא כתועבות כנען. למה הוא דורש את זה? כי הייתה לנו נטיית הלב ללכת אחריהם. כי הרי העם שכבש את הארץ הכיר את תועבות מצרים. זאת אומרת, המעלה של המוסר היהודי זה שהוא ירד משמיים בשלמותו. והחיסרון במקבלי המוסר הזה, שהם לא היו תואמים לשלמותו של המוסר, ולכן אנחנו יכולים לראות שהם מהלכים עם המוסר כמו ילד שמנסה ללכת לראשונה. הולך, עומד, נופל, עד שמתייצב. אצל אומות העולם יש גם מעלה וחיסרון במוסר. החיסרון זו כמות הדם שצריכה להישפך עד שאומות העולם יגיעו למוסר של התורה. היום גם אפשר לראות את זה, אבל צריך עין בוחנת. בעבר לא היה קשה לראות את זה. בעבר כשאנשים רצו בידור, היו זורקים עבדים ונמרים למגרש ואומרים להם לשחק. היום צועקים גול. אז לא שיחקו בכדור, שיחקו באנשים. לעבדים לא היו זכויות של כלום. אדם היה יכול להקות את עבדו, להרוג אותו, הוא היה רכוש שלו. יש לו פרות, כבשים ועבדים. התורה אומרת שעבד כנעני יוצא בראשי איברים. אין דבר כזה במוסר האירופאי. לא היה. כמה דם היה צריך להישפך עד שהאנושות תכיר בעובדה שצריך ארגון שישמור על העולם מעצמו? 1918 נוסד חבר הלאומים אחרי מלחמת העולם הראשונה, ויצאו לו שיניים ב-1946 אחרי מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, היה צריך שימותו 100 מיליון בני אדם כדי שיבינו שצריך להקים גוף שגם אם הוא לא עושה כלום הוא צריך לעשות כדי לשמור על העולם. והתורה כותבת כבר לפני 3,300 שנה, לא תרצח.
האנושות שפכה דם רב, צירים רבים עברה האנושות, עד שילדה את המוסר שהעולם כפוף לו היום. וגם הוא עדיין בשלבים. וזה חיסרון עצום. לעומת זאת, יש מעלה במוסר הזה. מה שאתה קונה בדם, הופך להיות שלך. ולכן אתם יכולים לראות, אמנם האנושות התפתחה מבחינה מוסרית בצעדים איטיים, אבל ההתפתחות שכן נוצרה, המוסר שכן נוצר, הפך להיות בידם, קניינם, ולכן אצל אומות העולם אתה יכול לראות פחות נודות קיצוניות בהתנהגות המוסרית, כמו שהיה אצל עם ישראל בראשית התהוותו. כי אומות העולם קנו את המוסר שלהם, בדין, בדם, ולכן הוא קיים בידם ולא רפוי. יש מעלה וחיסרון במוסר של האומות, ויש מעלה בתורת ישראל וחיסרון במקבלים. לכן אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. המוסר של אדם הראשון הוא מוסר שירד משמיים. וכיוון שהוא ירד משמיים, אדם הראשון היה קרוב אל החטא, כי הוא לא היה בהתאמה למעלתו. הוא היה למעלה ממנה. ואדם הראשון חטא. עם ישראל מבחינה זו דומה לאדם הראשון. אדם אתם. המוסר שלכם נייד לא כי הוא לא שלם, כי אתם לא שלמים. ישראל עזים שבאומות, כתוב. אומות העולם לא קרויים אדם. המוסר שלהם הוא מוסר מתפתח, הוא לא מוסר שירד משמיים. זה לא שהם פחות מוסריים היום. זה קרה בשלבים. אומר רבנו סעדיה, אתה יודע למה קיבלנו תורה? לא רק בגלל הטיפשים. קיבלנו תורה כי אם האנושות הייתה צריכה להגיע למוסר של התורה, היום הוא חי לפני 1,100 שנה, אנחנו חיים היום אחרי, אנחנו יכולים לומר שעד היום האנושות לא הגיעה לרמה המוסרית של התורה. אז כמה דם עוד צריך להישפך כדי שהאנושות תגיע לכך? ובאהבת השם לנבראיו הוא נתן לנו תורה כדי לחסוך מאיתנו את ההתנסות החווייתית של המוסר ולהגיע אליה בדרך ההתבוננות. עלינו ועליהם. הם שחטו גם אחד את השני. לא הבנתי. את מי? את המוסר? זה נכון. הפרשנות שהם נותנים למוסר משתנה. אבל אתה רואה שהשינויים הם תמיד בגרף מתפתח. זאת אומרת, אתה בטח מסתכל על השואה. השואה היא חור. היו אויבים לעם ישראל והיו אסונות לעם ישראל. אנחנו המעבדה הניסיונית של האיסורים בעולם, זה נכון. אבל השואה היא נפילה, היא מעידה שאין לה חיבור לרצף. ולכן אתה יכול להבחין שלאחריה, בעקבות השואה, האנושות קיבלה על עצמה מגבלות שלא היו קיימות קודם לכן. נכון שגם היום יש צביעות, אני לא הפכתי את האנושות לחסידת אומות העולם, שלא תבין לא נכון. אבל אתה יכול לראות שהשיח המוסרי עוסק בדאגה לכדור הארץ, בדאגה לבעלי חיים, בדאגה לדברים שפעם בכלל לא היו נושא לדיון. בכלל לא ידעו שצריך לדאוג להם. אז נכון שיש הרבה צביעות, זה נכון. אבל אתה רואה שיש התפתחות. זה מה שאומר כאן רבנו סעדיה. נקרא בפנים. ועל הדרך הזה, ירחמך האל, נעיין ונחקור להוציא אל מה שהודיענו אלוהינו במדע ובהכרח.
כלומר, על הדרך, אנחנו מבקשים גם להוציא את מה שהשם לימד אותנו בתורה, בדרך השכל ובדרך ההכרח. ויסמוך לשער הזה, שער שאנו צריכים לו, ונאמר שיהיו דברי התורות מתקיימות בחקירה ובעיון הברור, כאשר יגיד לנו אלוהינו מה אופני החוכמה שהודיענו אותה מדרך הנבואה והעמיד עליהם מופתים ואותות הנראות. פירוש, הוא שואל כאן שאלה, אם אפשר להוציא במדע ובהכרח את מה שיגיד לנו אלוהינו מדרך הנבואה והעמיד עליהם מופתים ואותות, למה צריך נביאים? למה צריך תורה? לא המושכלות? האם אי אפשר להגיע לזה בשכל, כמו שאמרת, בשביל מה צריך את כל הנביאים? אומר, אחר כך אשיב בעזרת האל תשובה שלמה. התשובה כרגע, זה הקדמה, זה חלקי, יש פרק שלם, לא שלם, אבל בחלק מהפרק הרביעי, אני מסביר למה צריך נביאים, אם אפשר להגיע לתורה בדרך השכל. ונאמר, פה, רק כדי שלא יישאר הדף חלק ולא נהיה לחוצים עד פרק רביעי, זאת אומרת, רבנו סעדיה בנה עלינו ערים וגבעות. הוא היה בטוח שאם הוא יגיד שהוא ייתן תשובה בפרק רביעי, אנחנו לא נשען עד שנגיע לפרק הזה. כנראה טעה. ונאמר, מפני שידע בחוכמתו כי המבוקשים המוצאים במלאכת העיון, כלומר, המסקנות שמגיעים עליהם בעזרת השכל, לא ישלמו כי אם במידה מהזמן. כלומר, זה אורך זמן. כדי להגיע למסקנות בעזרת הדיונים השכליים, זה לוקח זמן. כי אם ימחה אותנו בידיעת תורתו עליה, נעמוד זמן בלא תורה עד שתשלם המלאכה ויתום העסק בה. זה ייקח זמן, והרבה אנשים לא יחיו בתקופה של המסקנות, אלא רק בתקופת הבירורים. ושמא רבים ממנו לא תשלם בו המלאכה בעבור חיסרון שיש בו, או שלא ישלם לו להתעסק בה בעבור שיקוץ בה, או מפני שהספקות שולטים עליו ומבלבלים אותו. לא כולם היו יכולים לזכות לחיות בעולם שיש בו תורה. כי היו כאלה שלא היו חיים בתקופה הזאת, והיו כאלה שאין להם מספיק שכל לעשות את זה, והיו כאלה שיש להם מספיק שכל אבל אין להם סבלנות. ושמרנו הבורא מכל אלו הטרחים כולם במהרה, ושלח לנו שלוחיו, והגיד לנו בהגדה, והראה בעינינו אותות עליה ומופתים שלא התערב בהם ספק, ולא מצאנו דרך לדחותם, כמו שאמר, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, ודיבר עם נביאו בפנינו, עם מי? עם משה. ושם זה מחייב להאמין בו תמיד, כמו שאמר, בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. הרמב״ם כותב שמעמד הר סיני נועד גם להוכיח לעם ישראל שהשם מדבר עם אנשים, וגם שמשה הוא שליח שלו. וגם בך יאמינו לעולם, מביא הרמב״ם את אותו פסוק. שואל על זה רבנו מאיר שמחה מדווינסק עליו השלום בפירושו משך חוכמה על התורה. זה שמשה רבנו שליח של השם, כולם ראו, אבל לעולם. זאת אומרת, אם משה יבוא ויגיד משהו שלא השם אמר לו, איך הם יכולים להאמין שהשם אמר לו את זה? בסדר, ראינו שהשם אומר משה נביא. טוב, אבל הלך אחרי שהוא קיבל את המינוי ונהיה ראש ממשלה, הוא התכחש להבטחות של הבוחרים. והלך עם, מפלגות זה. איך נדע? מה אתם צוחקים? זה לא קשור לפה, אני מדבר אתכם לפני 3,300 שנה, לא הכל קורה היום. התפתחנו. היום כולם יודעים מראש שאי אפשר להאמין להבטחות, זה לא כמו פעם. שאלה גדולה, נכון? זאת אומרת, וגם בך יאמינו לעולם.
אמונה שאין אחריה הרהור ודופי, אומר הרמב״ם. למה אין הרהור? אולי הוא ימציא משהו. תשובה. אומר רבנו מאיר שמחה מדווינסק, משה רבנו, ממעמד הר סיני ואילך, נתלה בחירתו. נתלה בחירתו במובן שעם ישראל ידע שנתלה בחירתו. כי אם הוא לא ידע, איך הם יאמינו לעולם? אולי לא נתלה בחירתו. זה דברים המסורים ללב. כך כותב רבנו מאיר שמחה מדווינסק, עליו השלום. ודיבר עם נביאו בפנינו, ושם זה מחייב להאמין בו תמיד, כמו שאמר, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. והתחייבנו מיד לקבל עניין התורה, וכל אשר נכלל בה כבר התקיים בעד המוחש, והתחייב בקיבולו כל מי שהוגד לו בראיית ההגדה הנאמנת. זאת אומרת, מאותו רגע שנתחייבו העדים הראשונים לקיים את התורה כי ראו את השם מדבר עם משה, כל מי שיקבל עדות נאמנה מאותם אנשים, כאילו היה באותו מעמד. בדיוק כמו שהשופט, לאחר קבלת הראיות ולאחר חקירת העדים, מגיע למסקנה על פיה ומזכה או מרשיע, למרות שהוא לא היה בזירת האירוע. וציוונו שנרצה לעיין במיתון עד שיצא לנו זה בעיון, ולא סרנו מהמעמד ההוא עד שנתקיימה טענתו עלינו, והתחייבנו להאמין בתורתו ממה שראו עינינו ושמעו אוזנינו. ואם יארך הזמן למעיין ממנו עד שישלם עיונו, לא יחוש לזה. אומר רבנו סעדיה, אחרי שראינו את השם נותן את התורה, הוא אמר לנו שהוא רוצה שנגיע למסקנות של התורה גם בדרך השכל. נכון שאתם לא צריכים. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עליכם. כי לא את בניכם אשר לא ראו ולא שמעו את מוסר השם אלוקיכם. כי עיניכם הרואות. אני רוצה שתרתמו גם את השכל לעבודת השם. שתגיעו גם בעזרת השכל למסקנות של התורה. ואין לכם מה לדאוג. אתם לא מקיימים את התורה כי הגעתם למסקנות בדרך השכל. בגלל מעמד הר סיני אתם מקיימים. עכשיו קחו את הזמן. לא עליך המלאכה לגמור, אבל אין את הבן חורין לבטל ממנה. אומר רבנו סעדיה, וציוונו שנרצה לעיין במיתון, עד שיצא לנו זה, מה זה זה? התורה בעיון, בשכל. ולא סרנו מהמעמד ההוא, עד שנתקיימה טענתו עלינו. והתחייבנו להאמין בתורתו ממה שראו עינינו ושמעו אוזנינו. ואם יארך הזמן למעיין עד שישלם עיונו, לא יחוש לזה. מה אתה דואג? זה לימוד תיאורטי. את המעשי אתה כבר מקיים עכשיו. אתה מקיים את זה בגלל מעמד הר סיני. קיבלת כבר את התורה, אתה יודע מה היא. אבל עכשיו יש עניין להכניס את השכל לאקווריום, שגם הוא יהיה חלק מזה. ומי שיתאחר בעבור דבר זה, מונע מזה, סליחה, ומי שמתאחר בעבור דבר, מונע מזה לא יישאר מבלי דת. כלומר, אומר רבנו סעדיה, ומי שיתאחר בעבור דבר זה, בסדר, הוא רוצה להבין בשכל, מונע מזה, לא יישאר בלי דת, לפחות עד שהוא יגיע למסקנה, לא יישאר ערום ממצוות. כי לפחות הוא מקיים את המצוות בגלל מתן תורה. אלו הם שתי הקומות של האמונה התמימה והחקירה. למה האמונה היא כל כך חשובה? כי אם אתה צריך להגיע לחקירה עד שתדע שהתורה מן השמיים, מה יהיה עם אותו זמן שאתה לא מקיים מצוות? לכן ההגדה הנאמנת היא הבסיס. זה מעמד הר סיני. אבל יש עניין להכניס גם את השכל בפנים.
ומי שיהיה מן הנשים או מן הנערים, ומי שלא ידע לעיין, תהיה דתו שלמה לו, הוא מגיע אליה, למרות שהוא לא יכול לחקור. כי כל בני אדם שווים במדעים החושיים. יש הבדל בין קומת האמונה התמימה לקומת החקירה. קומת החקירה צריכה שכל. קומת האמונה התמימה מה צריכה? חושים. מה זה קומת האמונה? לראות את השם. מעמד הר סיני. מעמד הר סיני, איננו ראו ולא זר, אוזנינו שמעו ולא אחר, כותב הרמב״ם. פירוש, כולם! גברים, נשים, זקנים, טף, חכמים, טיפשים, כולם שווים. כי כל בני האדם שווים במדעים החושיים. כלומר, המידע שמגיע דרך החושים, כולם שווים בו. מה שמגיע בעזרת השכל, לא כולם. לכן מעמד הר סיני היה מעמד שעם ישראל השיג בחוש את מציאות השם ואת אמיתות התורה ואת נבואת משה, ומאותו רגע צריך להתחיל להפעיל את השכל. כדי שלא יהיה אחד שיבוא ויאמר, שמע, לא קיבלתי מספיק שכל. ברור עד פה? השתבח החכם המנהיג. ובעבור זה אתה רואה בתורה מקבץ בהרבה מקומות הנשים והבנים והאבות בזיכרון האותות והמופתים. הגמרא אומרת, במסכת בבא בתרא כמדומני, שלושה באים לדין. עני, עשיר ורשע. עשיר, עני ורשע. וכל אחד מהם טוען למה הוא לא קיים מצוות. העני אומר, העשיר אומר, תרות בעשירותי הייתי. אתה תלי כסף, יצריך שמור עליו. אז רבי אלעזר בן חרסום מחייב אותו, שהוא היה יותר עשיר, הוא עסק בתורה. העני אומר, תרות בעניותי הייתי, הקדוש ברוך הוא מביא לו את הלל הזקן, שהיה יותר עני ממנו ועסק בתורה. הרשע אומר, תרות ביצרי הייתי, הקדוש ברוך הוא מביא לו את יוסף הצדיק, שהיה לו יצר הרע, ובכל אופן הוא עבד את השם. למה לא, אין קטגוריה נוספת. עשיר, עני, רשע וטיפש. אתה אומר, טיפשים לא באים לשמיים. באים. מה יאמר הטיפש? תרות בטיפשותי הייתי. אז מה יביאו לו מישהו יותר טיפש? תרות בטיפשותי הייתי, זו טענה. ריבונו של עולם, לא נתת לי שכל. איך אני אקיים מצוות? אתה הוראת לדעת. מעמד הר סיני, היה מעמד שבו כולם היו שווים, חכמים יותר וחכמים פחות. מעמד הר סיני היה מעמד חושי, כדי שהטענה תרות בטיפשותי הייתי לא תגיע לבדין של מעלה. אם התורה תלויה בשכל, תרות בטיפשותי הייתי תשובה טובה. אבל כיוון שהתורה תלויה בחושים, היא מחייבת את כולם. עד כאן להיום.